בוקר טוב מפיצה שמש, רבי עקיבא 122. בוא אלי ג'ון, עושה לנו עכשיו סרטון ביוטיוב. ביוטיוב, תמזור. מה לבדוק? קולה. קולה. קולה ביקש. מה נשמע? קחי את הדרכים. تحس شعور الجوع هذا. You have to be very, you have to be very clear when you do that. excellent. Tu viens? Bon, allez, bye bye. אתה מוכן לשמוע? caliente. גרדי. אני לא הייתי כזאת בחורה, אבל היום ראוי להתפרחן. הזה, אני לא שוחחתי איתה, אבל... אתה עובר על החוק ואתה...